שמי מסרת פיסאיה, ואני עובדת במוקד לפליטים ולמאגרים מאז שנת 2008. נולדתי בישראל להורים ממוצא אריתראי, שנמלטו מהמלחמה בין אתיופיה לאריתריאה והגיעו דרך הים לישראל. כאן בישראל, ראש ממשלת ישראל באותה עת, מנחם בגין, העניק להם מעמד שהפך מאוחר יותר לאזרחות. אני נולדתי אזרחית ישראלית. במסגרת עבודתי במוקד לפליטים ולמאגרים, ראיינתי ושמעתי את סיפוריהם של למעלה מ-1,000 מבקשי מקלט שעברו במחנות העינויים בסיני. רבים מהם נחרטו בזיכרוני, ואני מבקשת לספר לכם על אישה אריתראית אחת שסיפורה יחרט גם בזיכרונכם. היא עזבה את אריתריאה לסודן יחד עם אחותה וחלומות על חיים טובים יותר. בסודן חטפו אותן לסיני, שם הן הוחזקו 3 חודשים, היא מספרת. במשך 3 חודשים העבידו אותנו, הכו אותנו ואנסו אותנו. בכל פעם שהכו אותנו ביקשתי שיכו אותי במקום את אחותי. כששולם עבורי הכופר ושוחררתי לישראל באפריל 2012, חשבתי רק איך להשיג את 40,000 הדולרים שנדרשו לשחרורה של אחותי. קיבצתי נדבות מקרובי משפחה בישראל ובחול, אבל הוקמה גדר על גבול מצרים, וכל מה ששמענו היה שמחזירים למצרים כל מי שמנסה להגיע לגבול עם ישראל. באוגוסט 2012 דיברתי איתה בפעם האחרונה. לא אשכח את השיחה הזאת שניהלה איתי מתוך מחנה העינויים בסיני. היא נעלמה, ועד היום אני לא יודעת איך אני ומה עלה בגורלה. בשם המוקד לפליטים ולמאגרים אני מדליקה משואה זאת לזכרה של האחות האבודה ולזכרם של 4,000 האריתראים הנוספים שנרצחו במחנות העינויים בסיני או שעקבותיהם עבדו במדבר סיני בחיפוש אחר החופש, וכן לזכרם של כל אותם מבקשי מקלט אריתראים וסודנים שלא עומדים בהתאמרות הרשויות, עוזבים את ישראל ומוצאים את מותם בלוב ובדרכם לאירופה.